היי לכולם, מכירים את הצמח אלוברה? ירוק, עסיסי, מאוד נפוץ. אין אדם בעולם שלא מכיר את התכונות הרפואיות שלו, חוץ מזה שיש אותו בכל פינה. אני סווטה מסווטה טרוסופ, בואו נכין אותו סבון. דבר ראשון שצריך לעשות זה למצוא שיח אלוברה. בעזרת צילום גוגל אתם יכולים לבדוק אם זה צמח רפואי או לא. תורידו עלה או שתיים מתחתית של הצמח, זה גם עוזר בעיצוב של צמח עצמו. עוד ברגע שחותכים את העלים רואים שמופרש נוזל צהבהב, מין ג'לי כזה, ממנו נצטרך להתפטר. אני מורידה שני עלים עסיסיים כאלה, מאוד יפים, זהירות, הצמח הזה יש לו קוצים וזה דוקר ולא נעים. הנה אתם רואים את הצהוב הזה. עכשיו אני לוקחת למטבח את העלים שחתכתי, אני שוטפת אותם טוב, מורידה את כל הלכלוכים מסביב, שוב פעם זהירות, יש זנים שיש להם קוצים ממש אבל ממש חודרניים, אז אפשר לראות את ההפרשה הצהובה הזאת. בשביל להיפטר ממנה אני לוקחת כוס מים, ממלאה ומשאירה את העלים בתוך המים לשעה-שעתיים ככה. אחרי שעתיים בערך אפשר לראות שכבר אין הפרשה צהובה ממקום החיתוך והנוזל נצבע לצהוב. כל ההפרשה הלא רצויה יצאה ועזבה את העלה. עכשיו אני לוקחת את העלים ואני מורידה עליהם את הזנבות שאין בהם יותר מדי תוכן, ג'ל, והם סתם מיותרים כאן. אני לוקחת את העלים וחותכת אותם לאורך בערך באמצע, ואיך שאני פותחת אפשר לראות כמה ג'ל יש בתוך העלים, הם ממש עסיסיים והם מלאים בתוכן, ואני הופתעתי לגלות אחר כך כמה הרבה ג'ל אפשר לקבל משני עלים כאלה. אתם רואים את הג'ל, הוא ממש כמות מטורפת של החומר, וזה ג'ל אלוברה שהוא ללא תוספות בכלל, ללא חומרים משמרים, ללא צבעים, ללא ריח, ללא טעם, ממש מהגינה שלי, אורגני והכי טוב שיכול להיות. אז ככה אני מנקה את העלים מהחלק הפנימי שלהם, מהג'ל, אוספת אותו ישירות לכוס של נינג'ה, כי אני רוצה אחר כך לרסק את התוכן הזה לתוך ג'ל אחיד, חתיכות ירוקות בקצוות של העלים, אני זורקת כי אין בהם צורך, אני אוספת רק את הג'ל, תראו איזה כמות מטורפת. ממש משני עלים מתקבל כמעט חצי ליטר של נוזל, והאביב זו תקופה מצוינת לקבלת ג'ל אלוברה, כי העלים מלאים במים מהגשמים שירדו. אוקיי, אני מרסקת את הג'ל, מערבבת אותו לרמה אחידה בעזרת נינג'ה בלנדר. עכשיו אני מתחילה להכין סבון, אני שוקלת את השמנים הקשים ומעבירה אותם לחימום במיקרו, ממיסה את השמנים וחימות, לא לגמרי, כן, אני משאירה כמה חתיכות, המטרה שלי היא לא להרתיח את השמנים אלא להמיס אותם. מעבירה לכלי גדול יותר, עכשיו אני שוקלת שמנים נוזליים, זית, אבוקדו ושמן קיק, איכשהו אבוקדו מתחבר לי לקטע הירוק של אלוברה. ישירות לתוך השמנים אני מוסיפה את התוספות, חימר לבן וקורנפלור, עכשיו פסח, כן, במקום שבולשו אלכוהולית, אני לוקחת בלנדר ומערבבת אותם לרמה אחידה, שלא יהיו גושים, ככה אני מערבבת אותם טוב טוב. עכשיו אני שוקלת את הפאזה המימית. הפאזה המימית שלי אני הכנתי בסרטון הקודם, עשיתי מאסטר באץ' של מים עם סודה קאוסטית, ואני שוקלת כמות כפולה של משקל של סודה קאוסטית. לפרוטוקול 21 מעלות צלסיוס, טמפרטורה של המים. עכשיו אני שוקלת עוד 150 גרם של ג'ל אלוברה, זה בדיוק המים שחסרים לי למתכון. ג'ל אלוברה שנשאר אני מעבירה לתוך הכלי כזה להקפאה,
הג'ל מאוד רגיש לטמפרטורה ונוכחות של חמצן ומאבד מהתכונות שלו מאוד מהר, ולהקפיא אותו זו הדרך לשמור על התכונות שלו גם לסבונים הבאים ולשימוש ביתי. סודיום לקטט, אני מוסיפה אותו ישירות לג'ל אלוברה ומוסיפה את הג'ל עם הסודיום לקטט ישירות לשמנים. ככה החלטתי שאני רוצה שאת המכה של סודה קאוסטית אלוברה לא תפגוש. לדעתי זה ישמור על הטיב של חומר יותר. עכשיו אני מערבבת עם הבלנדר את השמנים עם ג'ל אלוברה לצורה אחידה, וטמפרטורה של השמנים שלי 36 מעלות. ועכשיו אני מוסיפה את המים של מאסטר באץ' מהסרטון שיש גם מתחת לסרטון הזה, ומביאה את התערובת לרמה של אמולסיה. יש לכם עכשיו לינק למה זה אמולסיה בסבונאות. הגיע הזמן להוסיף ריחות לסבון, שמן אתרי לבנדר, מרווה מרושטת ופלפל שחור ביחסים 1:1. ועכשיו אני מערבבת ידנית ומאחדת את השמנים האתריים עם מסה של סבון. מחלקת את הסבון לצבעים. 3 צבעים אני מתכננת לעשות בסבון. לחלק הראשון של הסבון אני מוסיפה אבקת מורינגה ואבקת ספירולינה. ספירולינה לא נמסה טוב בסבון, לכן אני משאירה אחרי ערבוב ראשוני, אני משאירה את הסבון לעמוד קצת, שהאבקה תספוג מהסבון, ואז הערבוב יהיה קל יותר. עכשיו לחלק השני אני מוסיפה חימר ירוק צרפתי, הוא מאוד בהיר וירקרק, אני רוצה גוונים של ירוק בסבון, ואבץ אוקסיד, אימסתי אותו עם כמות קטנה של המים, לוקחת בלנדר ועוברת איתו בעדינות מחלק הבהיר לחלק הכהה, ולוודא שאין גושים והכל יתפזר יפה. אוקיי, הגיע הזמן למזוג את הסבון. אני מוזגת חצי מהחלק הכהה בערך, מיישרת כן בנהירה של הכלי, מוסיפה ממנו קצת לחלק הלבן, בלי לערבב, כן? ועכשיו בשעה 12, 3 ו-9 אני מוסיפה את כל הירוק הבהיר שלי. אני עושה in the pot swirl, מעבירה כזה בעדינות את הספאצ'ולה, ועכשיו אני מוזגת את השכבה הדמוי שיש הזאת, הבהירה יותר, לחלק הכהה יותר. אני לא רוצה לערבב את הצבעים, אני רוצה שיהיה אפקט של השיש, לכן אני פשוט מוזגת אותו איך שהצבעים יוצאים ומשחקים שם בסבון. עכשיו אני מפזרת את החלק הירוק הכהה בחלק העליון, שוב פעם מנערת, לוקחת מה שנקרא קולב, כן, אצלי זה חוט ברזל, ועוברת בתוך הסבון למעלה ולמטה. יש לכם עכשיו לינק לסרטון בטכניקה הזאת של הסווירל, ומעבירה באמצע עוד פס אחד כזה, אני מקווה שנוכל לראות את זה אחר כך בחיתוך. ומסבון הבהיר שנשאר אני עושה פס לאורך באץ', פס בהיר כזה. תראו מה אני מתכננת לעשות, איזה עיצוב לחלק העליון. אני קצת מנערת את התבנית, ככה אני רוצה שהאוויר יצא אם הוא נכנס. ועכשיו עם הכף אני עושה מין תנועות קטנות כאלה על החלק הבהיר, ואחר כך מוסיפה תנועות קצרות. זה נוצר מין נוצות כאלה או קסקסים כאלה או עלים. הנה תסתכלו, זה מאוד אפקט מעניין לטופ של הסבון לדעתי, וזה מזכיר איכשהו עלים של אלוברה בעיניי, כי אני רוצה לדמות את הצמח, כן, שנמצא בתוך הסבון. הנה אני מסובבת את התבנית, ככה יהיה יותר קל לעשות עיצוב. תסתכלו שוב על החלק העליון של סבון, יש לו טקסטורה פשוט מדהימה. אני מכניסה את הסבון לתנור מחומם ל-70 מעלות שכבוי. אני מעבירה את הסבון שלי לשלב ג'ל, CPOP, Cold Process, Oven Process. אחרי 24 שעות בערך, כשהסבון מתקרר,
אני מחלצת אותו מהתבנית, ואני רואה שהסבון קשה והבלוק ממש יציב, ואני כבר מתה לחתוך אותו ולראות מה יצא בפנים. וכרגע אני נהנית מהטקסטורה של סבון, מהצמיגות שלו. מאוד נוח להוציא סבון ככה מתבנית עם נייר הקפאה. הנה תראו, זה ממש בלוק חתיך. אני רואה פה את הפס הכהה התחתון שהכנתי, והסבון לא מזיע ולא מפריש שום נוזל. עכשיו עם הלוף קאטר אני מחלקת את הסבון לבאצ'ים ארוכים יותר. אתם תקבלו מתכון בסוף הסרטון לבאצ' אחד, לתבנית סקיני אחד. אצלי התבנית 3 סבוני סקיני כאלה. אז תראו איזה יופי, איזה שיש מהפנט. והגיע רגע האמת, בואו נחתוך את הסבון ונראה איזה עיצוב אנחנו קיבלנו בפנים. מאוד מרגש, כן? זה רגע שכל סבונאי מפסיק לנשום ברגע הזה בערך. וואו, אני מרוצה מאוד מאיך שהסבון נראה. יש לו את האפקט שיש הפנימי, ויש לו מלמעלה ומלמטה חלקים כמו נוצות כאלה שיורדים ועולים לאורך הסבון. אני מאוד מרוצה מאיך שהסבון נראה. אני מורידה לו פינות, ככה הסבון נראה יותר מטופח, כן? ועכשיו אני אנסה להחתים את הסבון. אני יודעת שלא מחתימים כל כך מוקדם, אבל בכל זאת, הנה החותמת שלי. אני טובלת אותה במעט מיקה ירוקה, נותנת לחיצה עדינה, וזהו, כן, הסבון בהחלט אפשר להחתים, הוא יצא ממש יפה. זה המתכון של הסבון. אתם רואים כאן שאפשר להשתמש ב300 גרם של מאסטר באץ' של נוזל, ו150 גרם אלוברה, או 150 גרם מים, 150 גרם סודה, ו150 גרם של הג'ל אלוברה. כמה תמונות של החתיך שלנו שהתקבל. תנו לייק אם אתם אהבתם את הסרטון, וניפגש בסרטונים הבאים. ביי ביי.